שלום וברוכים הבאים להרפתקאות מיינקראפט. אני יערה, וגם אח שלי פה, יואב, תגיד היי. היי. כדי שזה יהיה ממש מעניין, בדרך כלל בתוכניות של מיינקראפט מתחילים מעולם שהם כבר בנו, אבל אני רוצה ממש מההתחלה שתראו את כל התהליכים. אז יצרנו עולם ממש חדש. אני בת 13 ואח שלי בן 10. הוא קצת ביישן, אז הוא לא ידבר כל כך הרבה, אבל בסדר. אני מקווה שלא יהיה לנו באגים, כי לפעמים יש באגים במחשב המאוד חכם שלי. טוב, אז דבר ראשון שעושים תמיד במיינקראפט, כשיוצרים עולם חדש, זה לקרות עצים, כי זה בעצם הבסיס של כל המשחק. טוב, לפחות לא מתנו. עוד מעט אח שלי קטן הולך לישון, אז רק אני אשאר, אבל לא נורא. כן, זה ייקח קצת זמן, כשאנחנו בהתחלה. טוב, נראה לי מספיק רק להתחלה. יוצרים הרבה כאלה. מתחילים כזה. הופה, מה קרה? גם בתגובות, אחר כך, אתם יכולים גם לרשום לנו הערות של דברים שעשינו בפרק, ואולי אתם רוצים להוסיף, לשנות. וגם הערות של, אם אתם לא יודעים איך להכין משהו, אז בפרק הבא נכניס אותו לפרק. נראה לכם איך מכינים אותו. או שפשוט נסביר לכם גם בתגובות, אם תרצו. אז יש קצת באגים, אני מצטערת על זה. וואי. זה פשוט המחשב הדפוק שלנו, יש לנו יותר מדי עולמות. חכו שנייה. דקה. נמחוק קצת עולמות כדי שיהיה לנו יותר נוח. יואב, איזה עולמות אתה לא צריך? כל מיני, אני מחכה את מה שאין לו שם. כל מה שאין לו שם? כן, ליצור עולמות חדשים. לראות שזה די עולמות שאני צריך. אוקיי, דקה אחת. סיימנו, יפה. עכשיו נשאר ממש קצת, ואני מקווה שיהיה הרבה פחות תקיעות. יותר טוב. בואו נחצוב קצת אבן, כדי שנוכל לבנות את הכלים האחרים מאבן ולא מעץ, שזה הרבה יותר מהיר כשעושים מאבן. ואחר כך נעשה קצת לפידים, שנחצוב עם אור ולא בחושך. נכון, זה מעצבן לחצוב בחושך. יואב, יש לך משהו להגיד? לא. טוב, מספיק. בוא נעלה. פרה. זה על מצב שלווה, אז לא יהיה שום מפלצות ולא דברים בסגנון. לא יורד אוכל, וכשיורד חיים הם מתמלאים חזרה. טוב, לא משנה, נעזוב את הפרה, לא כזה צריך אותה עכשיו. טוב, מה שאנחנו בעצם נבנה, זה זירת קרב. היא תהיה עשויה מעץ. קיבלנו את הרעיון גם כן סדרת מיינקראפט באינטרנט, אז חשבנו לתת להם את הקרדיט. אין להם ממש שם, אבל נתנו להם קרדיט. וואי, איזה מעצבן זה. אוי, מספיק. טוב, לפחות אני אכין חוצב כזה. וואי, אני ממש מצטערת על כל התקיעות. עכשיו נחצוב קצת עם חוצב החדש שלנו, מטוש
כך קוראים לזה, אבל לא באמת קוראת לזה מטוס, סתם מוזר. וואי, זה מעצבן שלא רואים, זה מאוד מעצבן, אני לא יכולה ככה לחצוב. אז נחצוב קצת לצד, זה גם רעיון. כאן יש לי 11, זה מספיק. צריך 8 כדי להכין תנור. בתנור בעצם, בטח אתם יודעים, אבל אני בכל זאת אסביר לאלה שלא יודעים. מכינים בזה כל מיני חומרים, כאילו מבשלים בזה פחות או יותר. תכף תראו את זה במו עיניכם. ככה מכינים תנור לאלה שלא יודעים, למרות שאני די בטוחה שאתם כבר כולכם יודעים. בדרך כלל רואים את התוכניות כאלה שכבר מכירים מיינקראפט. עכשיו כדי להכין, במקום למצוא את החומר שממנו מכינים לפידים, פשוט לוקחים עץ לא מעובד, כאילו כאלה שבדיוק קראת, לא הסוג השני, אני מתכוונת לסוג הזה, לא זה, קרוטים עוד כאלה. 3 הספיק לבינתיים, שמים את זה למעלה ואת המעובד למטה, ואז פשוט, רגע, קח לזה זמן, זה פשוט יוצר כאלה בלי בכלל למצוא, זה מאוד קל ופשוט, שימו עוד כדי שיצא. ולהכין מזה אחר כך, בטח אתם יודעים, אבל עדיין אני אסביר. שמתי פה יותר מדי. 2. מכינים מקלות. ככה. יוצא 4 מכל מקל וכזה אחד, שזה די משתלם. נבדוק אם יצא לנו עוד. מולה, סיימנו. עכשיו נגמור את האלה. אולי אחר כך נכין עוד, בינתיים זה מספיק. טוב, עכשיו נצטרך בשביל המקדש המון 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 עץ, כי אנחנו עושים אותו בעצם מעץ. אז כדאי שבמקום 2 לחפור כל שנייה, פשוט נכין גרזן. אוי, מה אני עושה? איזה מצחיקה. חסר לי כזה אחד. שמים 2 כאלה, כמו בכל דבר, כל כלי אחר, חוץ מחרב וכף, לא גם כף. שמים כזה. עכשיו פשוט כורתים מלא מלא עצים. אתם בטח רואים שזה עצים טרופיים ולא עצים הרגילים שבדרך כלל יש. אני אישית אוהבת מאוד את העצים טרופיים. גם כי לא צריך כל שנייה ללכת לעץ אחר, כי הם מאוד מאוד גבוהים ועביים, אז כל עץ מביא לך מלא. זה דבר אחד. וגם אני אוהבת את הצבע שלהם שיוצא יותר יפה לדעתי. כל עץ, הצבע שלו יוצא קצת שונה. בוא נחפש עוד עץ, הנה יש כאן. באגים. דקה. בואו נוריד את זה כדי שאחר כך נוכל להסתובב ונמצא את זה אחר כך. פשוט נשים את זה אצלנו. ראיתי ששכחתי פה כזה.
זה בטח נראה לכם ממש הרבה, אבל תאמינו לי שלא צריך הרבה בשביל וילה מקדש. טוב, נראה לי שיספיק, מקסימום נחצוב עוד. מה קרה? מה? אוקיי, לא משנה. סורי שאני לא יודעת את כל השיטות האלה, איך לעשות את זה ממש מהר. אני אשמח אם תגלו לי בתגובות, ואז זה יהיה יותר מעניין קצת, אני אהיה קצת יותר מקצוענית. עכשיו, לא שאני לא מקצוענית, פשוט את הדבר הזה אישית, אני לא יודעת את כל הטריקים האלה. טוב, נתחיל, בעצם לא, יש לנו לפרק עוד בדיוק דקה, אז תודה שצפיתם בפרק שלנו. זה היה הפרק הראשון של הרפתקאות מיינקראפט, מקווה שתעשו לייק, תגיבו ותצפו בפרק הבא. תודה, יאללה ביי.